שלום, אנחנו נמרוד ואופק בפרק השני של הירובריין מנשנס. המפה הזאתי, טוב, אנחנו בדיוק באותו מקום. הנה בסדר, סבבה. אז עברנו פה על הצ'סטים אני חושב. עברנו אופק? כן. למה הדלת לא נפתחת? למה הדלת לא נפתחת? לא יודע, לא מצאתי שם את הזה, אין שם כלום גם, אין שם טבע או משהו. מוזר. בזמן שלא עשינו פרקים, אז אני שיניתי שם לשם שאני קצת יכולה לזכור, כי יש לי עוד כמה סרברים שאני משחק בהם, אז אני עשיתי משהו שאני אזכור. טוב אופק, אתה מוכן? אני כן. כי עכשיו אנחנו עוברים שלב קצת יותר קשה, לפי מה שקראתי. כן, זה נראה לי חדר חושך עכשיו, לא? אני יודע שהיה לנו כמה תקלות. מצאתי קשת, יש! מה? מה, אתה לא עובר על כלום אתה. אתה לא עובר על כלום, עצלן. יו, החצים לא מתבזבזים, איזה אדיר. יש לי אינסוף חצים. מה קשור? טוב, בוא נתחיל את החדר חושך. אתה צריך מכנסיים? יש לי מכנסיים. כך. כן. טוב, בוא נתחיל את החדר חושך נראה לי. יאללה. טוב, כל אחד... איזה פחד. חכה, אל תברח לי. יו, הנה, עכשיו התחיל החושך. רד בזהירות. טם טדם, טדם טדם. 5. אכפת לי להרוס את הקורי הכביש האלה. אופק שלא ת... וואה, טייבי. וואה. Skeleton King say darkness will control. תהיה עם חרב עליך. הוא נפל? תיזהר, איפה אתה? בוא נשאר קרובים, אל תברח. לא, הלכתי לצד שני. למה? זה לא חכם להיות לבד. מה? שיט, פאק, משהו הראה עליי. כן, גם עליי מכל. שיט, אני עוד שנייה נופל, אימא'לה. אני גם יורה, אני... אוי, נפלתי. אאוט! לא! וואלה, זה קשה. מה זה, רואים הכל? אימא'לה, מה זה? יו, אימא'לה, איזה פחד. איזה דפוק. מה, לך זה לא עשה את זה? מה? זה עשה סאונד כזה של משהו צועק כזה. דפוק. מה דפוק? יו, איזה אדיר. על החיים ועל המוות. נראה. יו, זה נראה כאילו אין לזה סוף. איזה אני לא אדיר רוצה. זה. אה? איזה אדיר זה החושך הזה. כן. אבל אני לא מבין, זה מראה שיש עליי שיקוי, אבל מה זרק עליי את השיקוי? לא ראיתי. יש כנראה, לא, זה לא כנראה שיקוי, זה כנראה הקומנד בלוק. השיקוי הזה זה בעצם מה שגורם לך בעצם לא לראות כלום. מה זה האנדרמן הזה? אוי, אנדרמן. אתה טוב מדי. יו, אני פה במעגלים נראה לי. מלא אנדרמן, פאק. לאיזה צד הלכת בהתחלה? לא יודע. שמאל או ימין? שיט, מה זה? פאק. אימא'לה, פגעתי במשהו. מצאתי את הסוף. טוב. כן,
לא, זה ההתחלה. יופי. איזה דפוק אני. אופק דפוק. יואו. אימא'לה האנדרמן. מה זה? יואו, הסאונד. יש, מצאתי נראה לי את הסוף. כן, מצאתי את הסוף! לא! יש! הנה, יש. מה, נדלק האור כאילו? כן, בסוף נדלק. מה זה פאק, מה זה? תראה. זה קטן, זה לא חדר גדול. נכון, זה קטנצ'יק. טוב, יאללה, הגענו. מה כתוב? היה כתוב שם משהו. נו, בוא כבר, יואו, הסאונד מעצבן. בוס פייט. בוס פייט, יש! יאללה, אני לוחץ. לא. אמור להיות פה משהו, לא? מה? הנה הוא. מה? נו, בוא תהרוג אותם. אני בא. הנה. מה זה? זה לא מרביץ לו. אתה בלאגים, אתה לא זז. אתה גם לא זז. אתה כן זז. זה לא מרביץ לו. אני עושה דיסקונקט וקונקט רגע. אני לא יכול. משהו זז. אני לא זז. אני עושה דיסקונקט קונקט. טוב, גם אני עושה. סליחה אנשים, אתם זוכרים, סרבר או באינטרנט, אתה לא יודע מה לצפות. לא. שמע, אתה תעסיק אותו, אני יירה עליו. מה זה היריות החזקות האלה? יש לו יריות שמעיפות אותך. מה יש כזה דבר? נו. תעזור, מה אתה? לקישוט? לא, היה לי לאגים. יואו, הוא הדביק אותי לקיר. הוא כל הזמן מדביק אותי לקיר. בוא נראה אם אפשר לראות דרך. איפה אתם? איפה אתה? מלא. תירה עליו. זה מה שאני עושה. מה זה? שתי שניות הוא הורג אותי. אותי עוד שנייה הורג. מזל שזה לא PvP. לא, הוא עכשיו חם עליי. נו באמת. נו באמת. כמה חיים יש לו? אין לו הרבה חיים אני חושב, יש לו פשוט מגן. פאק. מעניין מה הוא עושה פה ששנינו מתים כאילו. כדי לשחק עם עצמו דוקי, מה הוא עושה עם עצמו? לא כבר! יופי, זה הפסיק לה. זה החלק המעצבן, שזה עובד רק כשהוא יורה עליי. מה זה? איך איפה כל השריון שלי? הלך לי כל השריון. בגלל זה אני כזה חלש. כי הוא נהרס, הוא היה חצי גמור. יואו, הוא טוב. הוא פאקינג טוב. למה הוא מתחת לאדמה?
אני הולך לראות אם יש פה איזה משהו שיכול לעזור לנו. תעסיק אותו. לך נמרוד, צא לו, צא. נו, חפה עליי, מה, איזה מין חבר אתה? רטתי, הוא העיף אותי אחורה יותר מדי. נו, באמת. הוא הרג אותך. כן, הראה לי מאחורה. וזה הכי מגניב שזה מדביק אותך לקיר, זה אדיר. יש! טו דו טו דו טו דו. תן לי את המגן, אני צריך מגן. טה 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 טה. קח את הקסדה. קח את הנעליים. אני בלתי מנוצח. זה שם, זה לא שם. הבאת אותי. זה שם, זה שם. בואנה, השתנה לי הסקין פתאום. איזה... זה כנראה שלהם. אני אומר לך, זה משהו במיינקראפט, ואתה ראית גם הסרבר שלהם נפל וזה. נראה לי משתנה להם כל מיני דברים. וקח קשת. יש. עכשיו אני מביא לך חץ אחד, וזהו, זה מספיק לך. יש לי חצים, יש לי. אבל, אתה יודע, זה מספיק לך אחד וזהו. הוא לא משתמש בהם. מה, יש פה עוד? הוא נגמר חצים. אצלי החצים לא נגמרים. לא יודע. טוב, בוא נמשיך. הנה, תכניס את לג'וקבוקס. אבל אין לי. אין לך דיסק? סתם, יש לי. הרומריין says, you have killed... קיבלתי עוד קשת. תן לי, אין לי הרבה חיים בקשת. קח. מה צריך לעשות פה? Let's get inside the dimension. איך הגענו לפה? אופק. גם אתה הגעת? Before enjoining Herobrine's acolytes, we should look around for upgrades and visit the shop. בוא נעשה visit בשופ. יאללה, בוא נראה את ויקטור, הרבה זמן לא ראינו אותו. התגעגעתי כבר. כן, חמוד. אבל תחשוב רגע, נכון, פרנד, הדבר הראשון שעולה לך בראש, זה כאילו חבר, זה החבר שלו. אולי זה אישה בכלל, פרנד, אתה יודע, זה גם וגם. אוקיי, אני מחליף בשר משומר. למה אני לא מצליח להיכנס לוויקטור הסגול? יו, יש לנו מלא סטייקים, אבל מלא. קח, תביא לי, אין לי. קח, הבאתי לך עוד בשר משומר. תביא לי קצת. יש לנו איזה 13. שתבין. איך אז אתה מביא לי את זה בסדר? אוי, למה בזבזתי הכל? הייתי יכול להחליף אותם לשיקויים. אוף. כל הכבוד. בסדר. מה השני נותן? מה אני יכול להחליף תמורת שני נאגטס כאלה? אתה אומר לשמור את הנאגטס או... שמור, אין לך מה להחליף אותם. או שאני יכול להחליף תמורתם איזה שיקוי כזה מוזר. לא יודע. אני רק יודע שאתה דפוק וזהו. טוב. איפה אתה? יוצא החוצה. בוא לטירה. יאללה, נראה לי. רגע, בוא נקרא בקווסטים. שכחנו את הקווסטים. הקווסטים. ראיתם? ראיתם את זה? זה ילד עם רמת דיבור 0. אתה לא יודע מה זה קווסטים? מה, אתה דפוק? אתה לא יודע מה זה קווסטים? אפילו קוראים לזה קווסטלוג. לא תגיד שאני דפוק, אתה דפוק. קווסט 1, ויקטור, סיימנו. add a crypt and find the skeleton king. סיימנו.
Get in the mansion. mansion זה טירה, לא? כן, כן, זה עתירה. Find all the acolytes. מה זה acolytes? מה אתה לא. הולך להילחם איתם? זה ילד חסך סבלנות. לא הלכתי להילחם. לא, אני רואה אותך נלחם בסקלטון, מה אתה מבלבל לי במוח? אני לא נלחם, הוא פשוט בא אליי. הראית the spider, Sado the mage, Beneta the witch. Kill them all the S's, Herobrine, and stop him from some... איך stop him? stop him from summing... מה זה summing? The wither to our world. זה בקיצור לעשות שם כמה משימות. יאללה, בואו נלך. בואו ניכנס להם. תביא לי בשר, תביא לי בשר. בשר. כך. הבאתי לך יותר מילים שתבין. קח גם שיקוי אחד, קח גם שיקוי. אוקיי, קח. יש לי אחד. יאללה, בואו. בואו ניכנס להם. אני עושה גם דיסקונקט וקונקט, זה פרפרים איתם. אוי, הנה, עכשיו מסתדר. יש פה צ'סט. יש פה צ'סט. לא. אין. מה אין? מבלבל לי בביצוע. אין יש. שקרן. לא, יש פה עוד אחד נראה לי. לא, זה... איך יוצאים מפה? הנה. איפה אתה? בתוכו. יו, אנחנו משחקים ביחד, מה זה המשחק היחיד הזה? אתה משחק כמו בסינגל. אתה רוצה חץ בקשת? לאן ללכת? לאן ללכת? לא יודע. יאללה, בוא ימינה. איך אני אוהב סקלטונים. הם חמודים. סתם לא, האמת היא. המוב שאני הכי שונא זה ספיידר. כן, קופצים עליך. כן, הם קופצים עליך ורצים מהר כזה. מה זה? מה זה מה? לאן זה עובד? יש פה חדר. די, נו, חכה אבל. לא. נראה לי מצאנו עוד בוס. בוס פייט, בנט הדורית. אוי, זה המכשפה, יו, היא חזקה. קראתי עליה. בוא נעשה את זה. מה? בוא נעשה את זה אחרי זה, בוא נהרוג שם כמה מובס. שמע, היא מביאה לך מיני זומבים, זה מפחיד. בוא הרגנו הכל. אוקיי. אתה רוצה ללכת לצד השני שנייה לראות? הופה, כמה זומבים? מה? מיני זומבי, הם רצים מהר, תיזהר מהם. מה אתם? למה התחלנו פה? אני נראה לי היה עדיף את הוויץ'. מה? איפה אתה? הלו?
אופק, אני איפה פה. אתה? אני פה. אופק, הפחקה, אל תיכנס. לא רואה. אני לא רואה כלום. אתה מושך אותם אחריך. יאללה. לא רואה למעלה. הם לא כאלה חזקים. ניקוד, קיבלנו את האנג'ליק סט. מה קיבלנו? את האנג'ליק סט. אוקיי, לי יש את האנג'ליק סט. כן, גם לי יש. ויש לי טנסיטי סט גם. כן, יש לי חצי. אבל אני לא לא, לובש איפה אותו. איפה אתה? אני מאחוריך. שמע, אופק. אני יוצא... ושמעו גם אתם. אני עוצר את הסרטון רגע, אנחנו מנסים לסדר פה כמה בעיות טכניות וחוזרים אליכם עוד שנייה. אתם בשבילכם זה כמה שניות. 3, 2, 1. וחזרנו. טוב אופק, נראה לי סיימנו להיום, אנחנו נחזור בפרק הבא. כן. והנה חומר למחשבה שאולי יסכן אתכם. יש פה 2 כפתורים, אבל אנחנו נלחץ עליהם רק בפרק הבא. 4 כפתורים. וואי, בטח, מה הם עושים? מעניין מאוד, אימא'לה, איזה פחד. מה הם עושים? האם הם יהרגו לנו את אופק הצעיר? האם זה סתם לקישוט? האם זה מוציא זומבי? האם... סתם, אין לי מושג מה זה עושה. טוב, אז נתראה בפרק הבא, אז יאללה, זה היה הפרק השני. אנחנו נעבוד על הפרק השלישי. יאללה, ביי. פו.